אם שאלתם את עצמכם איך להתנקם בחברים? אוקיי, להיות מוכנים, אנחנו מתחילים, הוא לא אומר לכם ממי הוא פוגע, כל מי שנפגע, כל אחד פעמיים, כן? כל מי שנפגע פעמיים בתחת יוצא לחדר המוגן. הלאה, תחזור. תחזור. רגע. תשלם על זה עשיים. רגע. אוי, באמא. ואחרון. אוקיי. אוי, זה היה כל כך כיף. יאללה, יש לי דמעות שלו, שתגן. מגיע להם. יא הומו!